don't wanna talk about things we've gone through. Though it's hurting me, now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. לי הרעיון מסוים להכין איזשהו קליפ, ואלון אמר, לא, תעזוב, בוא נעשה משהו זריז, בוא נעשה משהו שיקח דקה, כל משפחה תצלם איזשהו קליפ של דקה, וכל אחד ישלח לך, לי, יצא משהו נחמד. בקיצור, אלון באמת עשה את זה טיק טק, אבל אם את יודעת, אני ואלון זה לא אותו דבר, אני הקמתי פה הפקה. בקיצור, אני לא יודע אם אני בכלל אספיק לעשות את הסרט, אבל חומרים אני מקווה שיהיה, אם לא למולדת 70, אינשאללה, 80. זהו, אז אימא, שיהיה לך קודם כל המון מזל טוב, אוהב אותך הכי בעולם, את מדהימה, את נשמה. רגע, יש לי פה משהו, קודם כל לחיים, עד 120 שנה, בריאות ואושר, כל המשפחה, כל השבט. מה השתנה במהלך 10 שנים? הזדקנו? אולי אני כאילו מנסה, אני בעצמי מנסה לשמור על כושר. אני לא מפסיק לרוץ. מאז הצטרפו לי שני תאומים קטנים. אחד מפרנקפורט ואחד מציריך. אתם, שאני אהיה בן 50, אתם באים איתי ביחד שוב. שיהיה לנו כיף עכשיו בצימר, שנעשה חיים. ויאללה, 2020, מי מגיע איתי? עמליה, המון ברכות ומזל טוב ליום הולדתך העגול. עוד הרבה ימי הולדת כאלה, ושפע עושר, בריאות, נחת וכושר עד 120. בואו נעשה פה טיול קטן בבית, וזה הנוף, הנוף לא השתנה ברבות השנים. וכשישאר ככה, אנחנו גרים בעיר וממש מרגישים כמו בתוך כפר. שלי, אנחנו עושים משהו לסבתא עמליה, ל-70. אוקיי? אנחנו ננסה להבין מה השתנה מהפעם האחרונה שנפגשנו כולנו אי שם ב-60. טוב, אז זה התחיל עם איזה קופיף אחד קטן שקצת גדל מאז. רם? יש! קיל! סבתא! שיהיה לך מאוד מזל טוב! מלא קילים! איה נשארה מאז ועדיין איתנו מההתחלה. תגיד לי מזל טוב. איה! אבל הכי חשוב, מאז נולדה לנו נסיכה מדהימה. ותראו כמה היא גדלה מאז. תגיד לי מזל טוב לסבתא עמליה. סבתא, מזל טוב, אני אוהבת אותה. נשיקה באוויר. מדהימה, מדהימה. וממש, ממש, ממש לפני שנתיים יצא לנו גוזל חדש. קוראים לו מעיין. תגיד מזל טוב לסבתא. תן נשיקה, 1, 2 ושעה. אז תן נשיקה לי. ולא פחות חשוב, גם נולד לי ספר חדש. אל תשכח, גם אודי נולד. ברור, גם אודי נולד. סבתא עמליה, מזל טוב. עד 120! הטריטוריה הבלעדית של עמליה.
שהיה פה שמח לפני שנולדתי, והכל היה פשוט נפלא עד שהגעתי. שומר עברי על סוס לבן בלילה שחור, אספת ים כנרת, טרומבלדור היה גיבור. תל אביב הקטנה, חולות אדומים, יאליק אחד, שני איזה שקמים, אנשים יפים, מלאים חלומות. החלון הזה מעולם לא היה חוזר. ואנו באנו ארצה. ממש? אבל ממש לא. אני בטוחה שיהיה פה ממש משעמם בלעדי ופילת ליה. ממש משעמם. נכון ליה? נכון. היה ממש, ממש... איזשהו יד. לפני עשור היינו הורים צעירים לגלי בת השלוש וחצי, שהייתה כל עולמנו, וכל העולם היה שלה. אמא, אבא, סבא, סבתא, כלבה, ועוד אחת, וגם חתולה. לא היה צריך לחלוק, להתווכח או לריב. נסיכה בממלכה. שנה אחר כך נולדה נועלה, וגילתה לגלי שגם לנסיכות יש אחיות. ושלמרות כל החששות, הממלכה שנרקמה מסביב לה, כמו סמיכת צמר שנמתחת, אותה תמשיך תמיד לחמם ולעטוף. כעבור מספר שנים גדלו הנסיכות ובגרו, וכך גם אנחנו. במאמץ מתמשך ובדרך כלל מוצלח, למלא אחר כמעט כל גחמה של אלו השתיים. הכלבות והחתולה התחלפו באחת חדשה, שגם היא כמותם לומר את האמת, לא מאוד חכמה. לפני קרוב לשלוש שנים, באופן שאינו מובן מאליו, הגיעה נסיכה קטנה ונמרצת במיוחד, בשם ליה, או בשמה השני משה, על שם סבתא רבא שמאיתנו זמן קצר לפני נפרדה. אחות לגלי ונועה, ועשתה הרבה שערות בממלכה. יחד אנו מותחים מדי יום עוד ועוד את השמיכה במאמץ משותף ולא תמיד פשוט, כדי שאף אחד לא יישאר ולו במעט בחוץ. אמא, לך חלק משמעותי ולא מובן מאליו בסיפור היפה הזה. רציתי לומר לך תודה על ההשקעה הרבה, על אין ספור ארוחות חמות, אין ספור נסיעות הלוך חזור, אין ספור ביקורים במרפאות, בדיקות דם, בדיקות שיעורים, בדיקת ראייה, סתם בדיקת מצב הרוח. התמיכה, העידוד ובעיקר העזרה במתיחת השמיכה. בזכותך אף אחד לא נשאר בחוץ. מאחלים לך באהבה גדולה, המון בריאות, כושר, נחת ועשייה, גם בעשור הבא. ממש צימר. אני אופרי, אני מסיים את האימון ונתחיל לעשות לסבתא סרט ליום הולדת 70. נאחל לה קצת מזל טוב ונראה לה מה השתנה מהפעם שעברה שהיינו בבצת לפני 10 שנים ביום הולדת 60. אז ורד, ירין, ירדן, אופרי, אתם מוכנים? Let's go! יאללה, לחיים, נסיים את האימון ו... נתחיל לעשות את הסרט. יאללה נסיכה, אין זמן. צריך לעבוד על הסרט.
סבתא מזל טוב, דבר ראשון, קניתי קסדה, אז אין לך מה לדאוג. לא זוכר הרבה, אבל אני זוכר שהיינו בצימר, היה בו שתי קומות, ואני זוכר עוד משהו אחד. הוא השמיע לו את זה, השיר בקליפ היה השיר של אריק איינשטיין, כמו אימא, כל הזמן שאלתי אותו, לא הבנתי, זה אמרתי על השיר החמד, זה, תגיד, אתה כתבת אותו לסבתא? זה מה שאני זוכר, זהו. בוואטסאפ כל היום עכשיו זה הזמן להגיד איזה 10 שנים אתם לא חיכיתם לי עד שאני אבלן ואתם הלכתם לחופשה כאן במקום הזה שאתם תראו שיהיה לנו כך ואני פספסתי אותה ועוד חודשיים אני נולדתי אתם מבינים איזה חוצפה מה חודשיים אחרי? חודשיים אחרי אני נולדתי חודשיים אחרי השישי נולדת? וואי אתה באמת לא בסדר למה לא חיכו לך? זה לא נכון אתה גם לא היית בעניין לחכות לי חוצפן מזל טוב, עד 120, בריאות, עושר, את מה שאת רוצה? Happy birthday! אתה תמשיך לפנק אותנו, לקראת לנו דברים, ולפנק אותנו שאנחנו אצלך. זאת אומרת ש... לפני ש... אין, לא לפני 70 שנה. לפני 10 שנה שהיינו בצימר הזה אז היינו קטנים וזה באמת, היית קטנה? הייתי ככה כמה? ככה לא רואים וזה היה לפני 10 שנה והיית בת 60 כ-70 פחות 10 את עבר במתמטיקה אז בקיצור שיהיה מלא מזל טוב אוהבים תמיר, צלם כבר, יאללה כבר, חפרת לי את החיים, נו, מסך ירוק, הפכת את הסלון, תביא מסך ירוק, התקשרת להורות, קשרי לבדודה שלך, יאללה, בוא כבר, אין לי זמן, אתה יודע איזה בלגן הולך בבית? סוגלת לקום מחר, יש לך יום עמוס בטירוף, אני אזכיר לך, הולכת לבית ספר, נשארת עד 3 למנהיגות, חוזרת הביתה לשעה, טסה לצופים, איך? 2 hours later נו, אתה מצלם? צלם, צלם! וואי, 10 שנים. קחי ורד, יאללה, תשתי. לחיים, תגידי מזל טוב, ויאללה, בוא נגמור עם זה כבר, יאללה, אני צריך לעבור את הסרט. לחיים, צ'ירס, עמליה. אז מה השתנה? כלום לא השתנה. אני עדיין ממשיכה לרוץ, לפרפר סביב הכל. אתה ממשיך בעיסוקים שלך. פעם טריאתלון, פעם איש ברזל, פעם קורס. אני ממשיכה לרוץ, לפרפר, עבודה, ילדים, שיעורים, קצת חדר כושר. 2 hours later אני ממשיכה לרוץ, לפרפר, עבודה, ילדים, שיעורים, קצת חדר כושר. עמליה, המון מזל טוב לחייך, שתמשיכי להנות מהנכדים, לעשות חיים, להיות יותר רגועה, פחות לחוצה, לקחת את הדברים יותר באיזי. אוהבים אותך מלא. ולחיי, לא ה10 שנים הקרובות, ה50 הבאות, לחיים. בצהריים, ושני עובדים, שני עובדים ארעיים פה. איך המספר בתמונות? תופסים את מקומה. עמית כיתה ה' לדוברים. סליחה. שלוי חמוד, תגיד, לא היית אמור כבר להיות עם משקפיים חדשים? הם שבורים מה שיש לך. אני לא ידעתי, שאל צפתא, היא הזמינה את המשקפיים.
אייל, אייל, אני חייב, חייב את ריכוז העמלות של 2017, עכשיו. מה אתה רוצה ממני? דבר עם עמליה. עמליה? כן. זה עמליה? כן. אוקיי. גם 2018 זה עמליה. אורן, צריך לפתוח לקוח חדש? כן, איזה? לפז ינקו, כן? מה, נו זה? מה את כתוב עליי, עמליה? אני לא... דברי עם עמליה, אני לא... אה, אתה לא יכול? איך טוב, אני אדבר איתה. טוב. טוב. וואי, שום! איך שאחר... יש מחר צהרון, מי לוקח אותך? וואי! סבתא עמליה. חופית, מה זה? זה הכבדים האלו? מלפני שבועיים, הטובים האלו, האלו שנטפו וזה? וואי, איזה... אורן, זה לא אני עשיתי את הכבדים האלה. זה אמא שלך, רק היא יודעת לעשות את זה. מה קורה? מה המצב, אורן? מה העניינים? בסדר, ביב, אני צריך את הדוחות מע"מ של כל הלקוחות עכשיו למכרז. לא שלי עכשיו מכרז, אני צריך את דוחות המע"מ של הלקוחות. אורן, הדוחות זה עמליה. גם הדוחות זה עמליה? כן, הדוחות גם עמליה. טוב, אני אדבר עם עמליה. וואד, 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 בולים, בולים, איפה אני צריך בולים למכרז? וואד, איפה יש בולים? אורן, באמא שלך, תעזוב לי. דבר עם עמליה, נו. יבי, בשבת אנחנו הולכים לאכול את ההמבורגרים שאתה אוהב, בבי בי בי. לא בא לי, לא בא לי, לא בא לי בי בי בי. אני רוצה איי איי איי. עמליה, עמליה, עמליה. איך שוח... למה זה מצחיק?